ארבעה שחקנים של הפועל חיפה בתוך הרחבה, כל השחקנים של מכבי תל אביב שם לכדור הזה של רביבו. 1-0 הפועל חיפה! איזה שער יתרון מפתיע של נוסטאו! אנחנו רבע שעה מן הפתיחה באינטריה, הפועל חיפה עומדים יתרון מול מכבי תל אביב. דוד רביבו מוציא את כדור הקרן הזה, שחקני מכבי תל אביב שמונה שחקנים צהובים שעומדים ומסתכלים, אף אחד לא עומד קרוב לנוסבאום שמקבל את הכדור. גם נוסבאום עצמו די נפגע מהכדור, אבל ברגל ימין החלשה שלו מספיק לגוע בכדור במרחק הזה שכשהכדור יפתיע את וואן פאבלו ויעשה שער מאוד מאוד יפה.